אבל חברים, האמת היא שאין מספיק לקצות בים, בקושי למי שחי בים, ולכן כאן בפארק אנחנו עובדים להם חסה, שזה תחריף מזין וטעים כמו שאתם יכולים לראות. אז כל הדגים שבאים עכשיו לאכול מהחסה וזוללים בכיף נקראים נצחנים. למשל, הנה הנצחן הסגול, שמוכר בטח מהסרט נמו. למה נקראים נצחנים? אז זה בעצם משפחה של דגים שיש להם עצם חלק כמו סכין מנתחים, עם החיבור בין הזנב לגוף, והם יכולים לשלוף אותה החוצה.